במיוחד היום. את העולם! אנחנו חייבים לאחוז בכל מה שתקפה. העם שלנו לא מגיע לו, הממשלה הזו. האויב הגדול ביותר שלנו הוא לא החמאס ולא החיזבאללה. פשוט ממשלה שמפקירה אותנו פעם אחר פעם. האויב הגדול ביותר שלנו הוא הייאוש. ויש לנו הרבה סיבות להתייאש. ממשלת החורבן מחריבה את ישראל. אסור לעמוד מנגד, חייבים לפעול. בעיקר הדור שלנו, אסור לממשלה שלנו להפסיק להיות א-פוליטיקאים. אני מאמין שיהיה כאן טוב לזכותכם. תרימו את הגליל. בואו נשמע לסדר את ממשלת החורבן מתפרקת, זה הסוף שלהם והם יודעים את זה. הסיוט יסתיים בקרוב, גם הטוב יבוא להפתעה. השבוע אנחנו כובשים את המדינה, בשני ובשלישי ירושלים, באים אל הרוב.